פתאום כמו מכת חשמל, הלב שלי נפל, אמרתי הכל זה. ומסתכל לתוך עינייך הכחולות, עכשיו כן חשוכות ריקות הרגל. כל הלילה נרדם לבד, עובר מצד לצד. שקל הראשון, פעם ראשונה אני שרתי בבת ים, בים. שקל הראשון. נותן לי דתי, גבר דתי. אני חשבתי, זה עוזר אלוהים. בדיוק. הרבה אנשים שואלים, בוריס, למה אתה שר פה? אתה צריך לשיר במועדון. אני אמרתי שאני שרתי גם במועדונות הרבה פעמים. אבל שם יש בעיה. כל הזמן צריך לקחת פטור במס הכנסה. וכל הזמן אני מצלצל, בוריס, לא, צ'ק לא, מזומן לא, אתה צריך לחכות. ברחובות זה חופש גדול. לא צריך לעשות, אני עומד ושר. בשנה 89-88 היה מלחמה בין אזרבייג'ן וארמניה. אז לא יכולים לבוא בארץ. ואנחנו באנו ברוסיה וגרנו שם 13 שנים, עד 2003. אני ואשתי לריסה, אנחנו מהנדסים חשמל. מאוקטובר ב-2003, אנחנו התחלנו לקבל קצבת זקנה. גם אני וגם לריסה אוהבים מאוד שפה עברית. אבל לריסה אמרה, בורי, משהו צריך לעשות. אתה אוהב מאוד שירים ישראלים. צריך ללמוד שירים ישראלים ולשיר. איפה? אני קניתי כמה דיסקים בשירים ישראלים. צביקה פיק, שלמה ארצי ואייל גולן. יש לי מוזיקה בערך 135 שירים. כשהילדים נמים, זה לא תמיד שהם רוצים לישון. אני שר בעליית קניון בבת ים, פעם אחת בשבוע. לפעמים שר בראשון. במוצאי שבת, אני שר במוצאי שבת עליית קניון בחולון. מה כבר נותר לנו עוד בימים, מה כבר נותר כל היום? אלוהים נתן לך במתנה, דבר גדול, דבר נפלא. את החלום, תודה, שבת שלום. איך ילד לך, אולי בסוף המערב. כסף, כל הזמן אני מדבר ככה, יש כסף טוב, אין כסף טוב מאוד. ואני חושב שחשוב מאוד שצריך לאהוב. צריך לאהוב. אם אני אוהב משהו לעשות, יהיה בסדר. כן, בלי שירים היה חיים. בוא תחשב על זה. חוליה קטנה וארץ ישנה, למה שם האופק מחכה? ויש שם פרפרים ושלג בהרים, ערים היפים הסגורים כמו נשיקה. גם אם נחפש בכל נמל קטן, ובים נפלי כל בשנה, בתוך ים הסוער רק שגנו יישאר, כי לאהבה אין המדינה, אין המדינה לאהבה. בערך 3 שנים לריסה היה חולה מאוד. היא אישה חזקה מאוד. מה אנחנו עשינו? 59 טיפולים היא לקחה. ב-22 במרץ, אני שרתי שם יש 30 בשעה בערב, ב-6
40 דקות, היא הלכה לעולם. והיא אמרה, בוריס, יהיה מה שיהיה, אתה צריך להמשיך לשיר. ועכשיו אני ממשיך לשיר. ככה זה, מה לעשות. אבל אם עכשיו אני לא שרתי, היה קשה מאוד. סליחה, בהרגש. קשה מאוד להפסיק. אנחנו היינו ביחד עם לריסה 50 שנים. 50 שנים. לא חשוב. כל יום יש, לא? כל יום, כל פה פרחים טריים, כל יום. אני שר רק לאלוהים ולזיכרון ללריסה. וכמה יש כסף, לא חשוב. אולי קצת לשיר מה? מתגעגע. מתגעגע זה שיר טוב, מנגינה טובה מאוד. פתאום כמו מכת חשמל, הלב שלי נפל, אמר שאת עוזבת, ומסתכל לתוך עיניי רק כחולות, עכשיו הם חשוקות ריקות מרגש, כל הלילה לא נרדם לבד, עובר מצד לצד ולא רגוע, זה כואב בתוך הלב כי יש עוד געגוע, מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע, הוא מרחף, מתגעגע, זה לא חולף, עוד צירי שאשתגע בגללך. מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע, הוא מרחף, מתגעגע ולא חולף, עוד צירי שאשתגע בגללך. אני כועס עכשיו בגלל שמות רבים שלא ידעתי, כזה אינו נושק אפילו בחלום, אבל אתמול חלפו הפרשים. יש שם מוזיקה?